כל העצמים מורכבים מיחידות תת-מיקרוסקופיות שנקראות מולקולות, והן מורכבות מאטומים בודדים. מולקולות נוטות להתפרק ואז ליצור מולקולות חדשות. מצד שני, כל האטומים שאתם נתקלים בהם במהלך חייכם, באדמה מתחתיכם, באוויר שאתם נושמים, באוכל שאתם אוכלים, שיוצרים כל דבר חי כולל אתכם, התקיימו במשך מיליארדי שנים ונוצרו במקומות שונים מהפלנטה שלנו. אני רוצה לחלוק איתכם איך האטומים האלה נוצרו. הכל התחיל לפני 14 מיליארד שנה עם אירוע שנקרא המפץ הגדול, שיצר יקום שמכיל רק גז. לא היו כוכבים או כוכבי לכת, הגז היה עשוי רק מאטומים ששייכים ליסודות הפשוטים ביותר, בערך 75% מימן, וכמעט כל השאר היה הליום. לא היו יסודות כמו פחמן, חמצן או חנקן, לא ברזל, כסף, זהב. בכמה מקומות הדחיסות של הגז הייתה מעט גבוהה יותר מאחרים. בשל הכבידה, המקומות האלה משכו עוד גז, מה שחיזק יותר את משיכת הכבידה, שאז משכה עוד גז, וכך הלאה. לבסוף נוצרו כדורי גז גדולים ודחוסים, שהתכווצו תחת הכבידה של עצמם, וכתוצאה התחממו מבפנים. מתישהו הליבה של הכדור הייתה חמה כל כך, שהתחיל היתוך גרעיני. אטומי מימן נמעכו ליצירת הליום, וכמות אדירה של אנרגיה, חזקה מספיק להתנגד לכוחות המכווצים של הכבידה. כשהאנרגיה מכור ההיתוך הייתה שווה לכבידה שמשכה את הגז פנימה, נוצר שיווי משקל. מזה נולד כוכב. במהלך חייו, ההיתוך בליבת הכוכב המסיבי ייצור לא רק הליום, אלא גם פחמן, חמצן, חנקן, וכל היסודות האחרים בטבלה המחזורית עד ברזל. אבל בסוף, הדלק בליבה נגמר, והיא קורסת לגמרי. זה גורם לפיצוץ אדיר ולא יאמן, שאנחנו קוראים לו סופרנובה. יש שני דברים בנוגע לאיך שסופרנובה יוצרת יסודות. הפיצוץ משחרר כל כך הרבה אנרגיה, שההיתוך משתולל ויוצר יסודות עם אטומים אפילו יותר כבדים מברזל, כסף, זהב ואורניום. שנית, כל היסודות שהצטברו בליבה של הכוכב, כמו פחמן, חמצן, חנקן, ברזל, וגם כל אלה שנוצרו בפיצוץ הסופרנובה, נפלטים לחלל הבין כוכבי, שם הם מתערבבים עם הגז הקיים. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. בענני גז שכעת מכילים הרבה יסודות חוץ ממימן והליום, יש אזורי דחיסות גבוהה יותר שמושכים עוד חומר בלי סוף. כמו קודם, נוצרים כוכבים חדשים. השמש שלנו נולדה בדרך זו לפני 5 מיליארד שנה, כלומר שהגז שממנו היא נוצרה מואשר בעצמו בהרבה יסודות מפיצוצי סופרנובות מאז שהיקום נוצר. אז כך היסודות הגיעו לשמש. היא עדיין בעיקר 71% מימן, כשהשאר הוא 27% הליום. אבל חשוב לזכור שבעוד שהכוכבים הראשונים היו עשויים רק ממימן והליום, היסודות הנותרים בטבלה המחזורית הם רק 2% מהשמש. ומה עם כדור הארץ? כוכבי לכת נוצרים כתוצאה משנית של יצירת כוכבים מאותו ענן גז של הכוכב עצמו. לכוכבי לכת קטנים כמונו אין מספיק משיכה כדי להחזיק הרבה מימן והליום כי הם מאוד קלים. אפילו שפחמן, חנקן, חמצן ועוד יוצרים רק 2% מענן הגז ממנו נוצר כדור הארץ, יסודות כבדים אלה יוצרים את רוב כוכב הלכת שלנו ומה שעליו. חישבו על זה, למעט מימן וקצת הליום, האדמה עליה אתם הולכים, האוויר אותו אתם נושמים, אתם. הכל עשוי מאטומים שנוצרו בתוך כוכבים. כשמדענים הבינו זאת לראשונה בחצי הראשון של המאה ה-20, האסטרונום המפורסם שפלי אמר, אנחנו האחים של הסלעים, בני דודים של העננים. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.